הישיבה, אני רציתי לדעת כאן אנחנו הולכים כזה, ואז כל הישיבה כאילו שאנחנו, שאני מדבר איתו על המשחק בזה, ואז הוא מדבר איתי שהתנאים שלו לא טובים, וכאילו שהיה במחנה אמונים, המקרר לא עבד והלך לו 2 קילו שניצל. זה משחק שאתה יכול להתרשם ולומר, זה השחקן שהוביל את הפועל באר שבע.